ערב טוב. מגיע לכל התזמורת המשותפת הזאת. מחיאות כפיים. כל הכבוד. שבו בבקשה. עכשיו יהיה לנו הזדמנות להכיר כל קבוצה וקבוצה בנפרד. הראשונים לפי הפרטיטורה נזמין נגני חליל צד. בבקשה. כמו שהבנתם שהנושא שלנו הכל מן הטבע, סימפוניה לטבע, אז אנחנו עם כל השירים שמתאימים לנו, גנאלי, גנאלי. תודה רבה לנגני חליל צד, תודה רבה למוהיני ולנרדין המורות לחליל צד שמלמדות בבית ספר. טוב, לפי הפרטיטורה מחליל צד, אנחנו נעבור לקלרנית. טוב, אז אנחנו נמשיך עם קלרניות, פזמון ליקינטון. תודה רבה לנגני קלרנית.
תודה רבה למורה שלהם, לקלרנית. אני אמסור לו, כן. אנחנו נזמין נגני סקספון. בואו, תראו איזה פלוגת סקספונים, ייצוגית יש לנו. טוב, אז הסקספונים ייקחו אותנו לאילו ציפורים. תודה רבה לנגני סקספונים. תודה לגיא פרלינג, המורה השנה באמדאוס, הבוגר של בית המוזיקה, גיא פרלינג. תודה, תודה. טוב, מסקספונים, אנחנו לפי הפרטיטורה מתקדמים לנגני הברס. נגני חצוצרה, טרומבון, בריטון וקרן יער. תודה רבה לנגני הברס, לנגני חצוצרה, טרומבון, בריטון וקרן יער, ולמורה, איפה המורה שם? דגן זעירה. טוב, אז אנחנו מכלי נשיפה עוברים לכלי קשת וכלי מיתר. נזמין את הכנרים. אז נגני כינור, אנחנו עם שיר רקפת רקפת. אישר טיפה לזה.
תודה, תודה רבה. רגע, לנגני כינור, שנייה, אני רגע ממסור הכינור. תודה רבה למלי מורה לכינור, ושוב יש מורה שאני אמסור לו, שקוראים לו סטאס, גם מורה לכינור, בחלק מדי ספר. אז אנחנו נמשיך מכלי קשת, יש לנו כלי מיתר גיטרה. אז אנחנו עם הגיטריסטים. כל הכבוד לנגני גיטרה. לקום בבקשה. בואו תראו כמה גיטריסטים. כן, תודה רבה. תודה רבה למורים, לנדב ולזיו. תודה רבה. טוב, אנחנו עם כלי מקלדת. נזמין את המלודיקות. בבקשה, מלודיקות.
כל הכבוד לנגני המלודיקה, ותודה רבה לשרון, שגם מורה בכלי מקלדת, וגם מלווה את כל התלמידים באמדאוס. מגיע לו מחיאות כפיים. לשרון. שרון הוא גם בוגר שלנו, בוגר של בית המוזיקה. טוב, אנחנו עם קטע מקורי, כלי הקשה, לוקחים אותנו לשיירת הגמלים. בבקשה, כלי הקשה. כל הכבוד לנגני כלי הקשה. תודה רבה למורה ניר. יפה. טוב, זה הזמן לשמוע את כל התזמורת המשותפת בחגיגה אחת גדולה, שיר של נעמי שמר, אור. שיהיה לנו הרבה אור. ולכל הנגנים האלה, כל מי שהשנה יצטרף אלינו, אנחנו נשמח כמובן שהם יביאו הרבה אור, לא רק בבתי ספר שהם מנגנים, לא רק במשפחות, אבל כמובן שיגיעו אלינו לבית המוזיקה, וכל מה שאתם שמעו בהמשך, זה באמת היו ילדי המדאוס. אז הנה אנחנו עם נגינה של התזמורת המשותפת, נעמי שמר, אור.
תודה רבה לכל הנגנים. תודה, תודה, תודה. אתם עשיתם את זה, כל הכבוד. כולנו ביחד, תודה לקהל. בתוכנית המדאוס לבית המוזיקה. אני מנגן עכשיו כבר שנתיים בהרכב של בית ספר, סך הכל מאוד כיף. בשבילי לנגן בהרכב של הבית ספר זה עוד זמן לנגן עם אחרים. הכרתי כל מיני תופים חדשים ומנגינות חדשות. לי זה די כיף ביום לימודים לבוא לנגן כדי שם. לי זה כיף קצת לצאת משגרת בית הספר ולנגן. לנגן בהרכב של הבית ספר זו הזדמנות לקבל תפקיד בתוך קבוצה, ואני נהנית מזה וממליצה לכם גם. פה בתזמורת יש אפשרות לנגן תלמידים צעירים ותלמידים בוגרים, וזה מאוד מקדם את התלמידים רוני, את ממליצה בשנה הבאה לילדים ללמוד בתוכנית המדאוס? כן. למה? כי זה היה מעניין, מצחיק, והייתה לי הזדמנות ללמוד כלי חדש. הרגשת שגילית משהו חדש? כן, גיליתי איך לנגן בקלרינט, וגם גיליתי שזה כיף לנגן. אתה ממליץ לתלמידים להצטרף לתוכנית המדאוס? כן. למה? כי זה כיף ללמוד בקבוצה ולדעת לנגן. וזה כיף גם ללמוד בזמן בית ספר. היה לי כיף להרחיב את הידע שלי במוזיקה, כי אפשר ללמוד בזמן בית ספר בכלי נגינה. היה לי כיף לנגן בקבוצה, אני מזמינה אתכם להצטרף. אני ממליץ ללכת ללמוד פה כינור, כי זה נותן לך משהו כזה ייחודיות שרק אתה יודע לעשות אותו, וגם זה על זמן בית ספר, אז... זה כיף. זה מאוד מרגש להיות בכינור. זה כאילו אתה מגלה עולם חדש עם מוזיקה. אני ממליצה לכם להצטרף. אווירה טובה. לומדים מנגינות חדשות. מכירים שירים חדשים. לומדים לאתר וזה כיף. מופיעים בכל מיני מקומות. יש צחוקים. Thank you.
נסיים את הקונצרט עם מחרוזת שירי ילדים, שירי ילדות ישראל. רוצה לאחל גם שילדים שלנו יהיה להם באמת ילדות מאושרת, שרק נשיר שירים שמחים, שירים שאנחנו גדלנו, אתם גדלתם, אני התלהבתי מהם וגם כבר מרגיש שגדלתי עליהם. זה באמת האוצר הגדול שלנו. העיבוד עשה גם בוגר תלמיד, שהוא עשה עיבוד, הוא היה עוד תלמיד בבית המוזיקה, ענבר שרת, שלמד אצלי את העיבוד ותזמור. היום הוא לומד תואר שלישי באקדמיה למוזיקה בשוויץ, מצליח מאוד. אז אלה הבוגרים שלנו. אז זו הזדמנות גם כמובן להגיד תודה רבה לצוות הענק של בית המוזיקה, מורים, לצוות האיגוי, הנהלה של בית המוזיקה, וכמובן לכבר חברים טובים שלנו, הצוות ההגברה ותאורה, המסכים, צילום. אני באמת מרגיש שיש לנו פשוט פה משפחה, שגם אלה שבאים ועושים לנו את התאורה והגברה והכל, הם לא אלה, הם חלק מהמשפחת בית המוזיקה. תודה רבה לכם.
תודה רבה שהייתם איתנו. לאמיצים בלבד, ב8:30 קונצרט המלא. אני רוצה בכבוד רב להזמין, לברך אותנו, את איילת רחמיאן ממנהל חינוך מועצה אזורית גלבוע. בבקשה איילת. אנחנו בתוכנית המדאוס, אנחנו עובדים בשיתפות מלאה עם המועצה האזורית גלבוע, עם המחלקת חינוך, אז אנחנו שמחים שהילד הערב איתנו. ערב טוב לכולם. אם יש משהו שפורט בתקופה הקשה הזו שאנחנו עוברים, על הרגש ועל הלב, זה הילדים האלה המופלאים, מגיע להם המון המון מחיאות כפיים. על דרך ועל עבודה מופלאה בתחום המוזיקה. זה לא מובן מאליו. אפלטון אמר פעם, המוזיקה נותנת את הנשמה ליקום, את הכנפיים למוח, את כוח התעופה לדמיון, ומפיחה חיים בכל דבר. ובוב מרלין אמר עליה, כשהמוזיקה פוגעת, אתה לא מרגיש כאב. בכוחה של המוזיקה לשפר את מצב הרוח שלנו, להמריץ או להרגיע אותנו. מחקרים גם מראים כי האזנה למוזיקה קשורה אפילו בתהליכים טיפוליים ושיקומיים, כגון שחזור, אובדן הזיכרון, התמודדות עם כאב כרוני ואפילו בהפחתת מתח. נאמר על הצחוק שהוא התרופה הטובה ביותר. ובכן, המוזיקה היא ללא ספק פלא רפואי. למוזיקה דרך ייחודית משלה, להשפיע עלינו באופן חיובי. מועצה אזורית הגלבוע שמה דגש על שילוב המוזיקה בכלל מוסדות החינוך מהגיל הרך. תוכנית המדאוס, בה הילדים המופלאים משתתפים, הנה תוכנית דגל הפועלת בכלל בתי הספר בהובלת בית המוזיקה. באמת, בהחלט מגיע המון מחיאות כפיים. בה משתתפים עשרות מילדי בתי הספר היסודיים והעל יסודיים במועצה אזורית הגלבוע. במסגרת התוכנית לומדים התלמידים לנגן בכלי נגינה שונים ולוקחים חלק במקהלה בית ספרית. כל אלה מהווים חלק בלתי נפרד ממערכת השעות הבית ספרית. פעילות המודאוס מאפשרת נגישות למוזיקה ונותנת הזדמנות לילדים שלא היו נחשפים אליה בשום דרך אחרת. מן הראוי לציין שהשתתפות התלמידים בתוכנית המדאוס היא בתשלום סמלי של ההורים, כאשר הרשות ובית המוזיקה מממנים את העלויות ביחד עם ההורים. בשנתיים האחרונות הרחבנו את התוכנית גם לחברה הערבית במסגרת המודל המוזיקלי, והיום גם מאות ילדים בחברה הערבית גם לומדים מוזיקה. מכאן אני רוצה לברך את התלמידים, אתכם המופלאים, שבחרתם ומשקיעים יום יום במוזיקה כדרך חיים. אין לי כל ספק שהמוזיקה תשפיע באופן ישיר על הצלחתכם בכל תחום, ואפילו ברמה האישית אני יכולה להגיד שיש לי שלושה בנים, שלושתם מנגנים, שניים בתזמורת הלאומית של ישראל, ואין ספק בכלל שלמוזיקה היה חלק בלתי נפרד בהצלחה שלהם, אז אני מברכת על כך מאוד. תודה לכם, ההורים היושבים כאן בקהל, שמלווים את הילדים שלכם במהלך כל השנה ותומכים בהם. ההשקעה בבחירה במוזיקה היא דרך לחיים. תודה מיוחדת לך, סטס, המאסטרו. המנצח על כולם, במקצועיות ראויה לכל שבח והערכה, ולכל צוות בית המוזיקה הנפלא, על עבודתו המסורה למען הילדים. תודה לסיוון ברמי, מנהל תוכניות באגף החינוך, על הובלת התוכנית בכלל מסגרות החינוך בגלבוע. ערב מענה. וזה הזמן להזמין אל הבמה, לברך, להזמין את הנציגות של בתי הספר. אז אני מזמין את דורין לנקר,
לנקרי מבית הספר נר הגלבוע, סגנית המנהלת, וגם אני מזמין את טלי פרג, נציגת בית הספר עמק חרוד. ואני בשם מנהלות אחרות מתנצל שלא הצליחו להגיע, אז הנה המיקרופון. וואו, איזה ערב, איזה יופי, ילדים, אתם ניגנתם פשוט מדהים, וזה היה תענוג לשבת ולהקשיב, ולראות בעצם מה עשיתם כל השנה הזו. ערב טוב לכולם. המלחין בטהובן אמר כי המוזיקה היא התגלות נעלה יותר מאשר כל החוכמה והפילוסופיה. והערב אנחנו זוכים להתגלות שכזו. ברצוני לברך את הילדים היצירתיים והמוכשרים, את ההורים ואת המורים המלמדים בתוכנית המדאוס הנפלאה בשם מנהלות בתי הספר. ילדים אהובים, אנו שמחות לראות אתכם מתפתחים בנגינתכם, משקיעים זמן וחשיבה, ובעיקר מתמידים ומתאמנים. אנחנו רואות כיצד אתם הולכים בשמחה רבה לשיעורי הנגינה, מנגנים בהנאה, וכיצד הנגינה כרוכה ביכולתכם להתמיד ולהתאמץ בשעות של אימון רבות. השנה התברכנו בצוות מדהים של מורים לנגינה. מורים מרגישים לקצב ההתפתחות של הילדים, והמגלים סבלנות רבה לכל ילד וילדה. אני מברכת את הילדים ואת צוות המורים של תוכנית המדאוס של בית המוזיקה, בהובלתו הנפלאה של סטאס גברילוב, מייסד ומנהל בית המוזיקה, על המאמץ שאתם משקיעים בילדים המקסימים שלנו. שאו ברכה על עמלכם. תודה. המדאוס. תוכנית מופלאה ללימודי המוזיקה בבית הספר. בתחילה נחשפים הילדים לכלים השונים. הסקרנות וההתלהבות מובילה אותם בבחירה של כלי נגינה אישי. ילדים שנשבו בקסמי המוזיקה והנגינה ממשיכים ברצינות, מחויבות והתלהבות אשר סוחפות את המשפחות, וכך גדלה קהילת המוזיקה בעמק ומשתבחת. בתהליך זה יש התמדה, עקביות, העמקה, עוצמה ושאר רוח מרומם, המצמיח תרבות בעמק כולו. חלום שהופך למציאות בכל פעם מחדש. תודה לסטאס ולכל צוות בית המוזיקה, על כל המתנות הנפלאות שאתם מעניקים לנו ולילדינו, מחנכי והורי בית הספר היסודי עמק חרוד. תודה רבה. תודה רבה, טלי.